ממייסדי ערוץ הוובינרים הישראלי, והערב אנחנו מארחים את זוהר עמיהוד, שהוא מומחה לשיווק באינטרנט. ביחד נדבר איתכם על שיווק בוובינר. בסקר שבוצע לאחרונה בארץ בקרב 250 בעלי עסקים, העידו 86% מהם כי וובינר כשיטת שיווק שיפר עבורם את התוצאה העסקית בצורה מדידה. ואנחנו יודעים, גם זוהר וגם אני מניסיון, כי אחוזי המחירה בעקבות וובינר מוצלח גבוהים מהממוצע. הערב נדבר על הוובינר כשיטת שיווק ומחירות יעילה לעסקים. לפני זה נזכיר לכם כי ערוץ הוובינרים הישראלי זו קהילה חדשה וחופשית של גולשים, שיש להם עניין לקבל תכנים איכותיים ממומחים בתחומים שונים ובחינם, באמצעות הרצאות באינטרנט, וובינרים. יושבים בבית, בנוחות, מול המחשב, ולומדים מהמומחים אונליין כל מה שמעניין אותנו לדעת. זוהר ואני בשידור חי, ככה שתוכלו לשאול שאלות באמצעות הפונקציה של השאלות שנמצאת בתפריט מצד ימין. אנחנו נשתדל להתייחס ולענות על השאלות ככל שהזמן יתאפשר, ומראש אנחנו מתנצלים מאלו שלא נספיק להתייחס לשאלות שלהם. כמובן שבסוף אנחנו מפרסמים את המיילים שלנו, ככה שאם יש שאלות שלא הספקנו לענות עליהן, אתם מוזמנים לשלוח לנו את השאלות למייל ואנחנו נשמח לענות. זוהר עמיהוד, לטובת אלה שעדיין לא מכירים אותך, בוא תספר לנו קצת על עצמך. יופי, כבר בן 53, באמת מתעסק בנושא של אינטרנט הרבה זמן, אפשר להגיד מהוותיקים, עם הרבה מאוד ידע וניסיון, ואני עוזר ללקוחות להביא יותר מתעניינים לאתר שלהם, לגרום ליותר פניות. אתה נשמע מקוצר. אני עוזר ללקוחות שלי להביא אליהם יותר לקוחות לאתר, לגרום ליותר פניות וליותר מחירות. כן, דני. פשוט היה כמה שניות שנשמעת מקוטע. אוקיי. יפה, אז יש לי תואר שני במנהל עסקים, כמו שאמרתי, עם הרבה מאוד ידע וניסיון. כתבתי גם ספרים, גם בנושא של פיתוח אתרים לאינטרנט, וגם את הספר הגדל את הכנסות העסק שלך באמצעות פרסום בגוגל. אני גם מוסמך גוגל בפרסום ממומן, שותף גוגל, ויופי. וגם חלק מהפלטפורמה השיווקית שלי זאת הוובינר שאני עושה לי וללקוחות שלי, ואני אשמח לחלוק איתכם את הידע הזה. זוהר? אני שומע אותך כל הזמן. אז יש משהו עם הסאונד שלך שזה נשמע טיפה מקוטע ומדלג. אני מקווה שזה יסתדר או שזה לא יחמיר בכל אופן. בקיצור, אחרי שסיפרת לנו קצת עליך, אז אני מנצל את ההזדמנות, ואני רוצה לספר גם קצת על עצמי. אמרתי כבר מקודם שאני מנטור עסקי ומומחה לשיווק באינטרנט, ואני עוסק בזה כבר קרוב ל-20 שנה. בעשור האחרון אני מלווה בעיקר יזמים ועסקים כמרצה, כחונך, כיועץ שיווקי במסגרות שונות, גם מסגרות ממשלתיות וגם מסגרות פרטיות. ב10 השנים האחרונות ליוויתי למעלה מ-500 יזמים ועסקים, ועזרתי להם להגדיל את ההכנסות שלהם ב-25% לפחות באמצעות שיווק יעיל באינטרנט. היום עיקר הפעילות שלי הוא סביב ערוץ הוובינרים הישראלי, ואני מאמין שאנחנו יכולים לעזור בצורה מעשית וכלכלית לעסקים להגדיל את מעגלי החשיפה שלהם באינטרנט, ובהתאם את המחירות ואת הרווחיות שלהם. הערב אנחנו מדברים על נושא שהוא קרוב לליבי, ואני עוסק בו כבר, כמו שאמרתי, קרוב ל-20 שנה, וזה בעצם היכולת או הצורך של עסק למכור יותר. זה נושא שאני חושב שאם היו נותנים לי יד חופשית הייתי יכול לדבר עליו במשך שעות ארוכות, אפילו ימים, אבל היום אנחנו נצמצם ונתרכז בעיקר בכל מה שקשור למחירה באמצעות האינטרנט ובאמצעות שיווק בוובינר בפרט, וזו בעצם הדרך החדשה או המדיום החדש שמאפשר לנו היום לצאת ולפגוש את הלקוחות שלנו ולהציג להם את המומחיות שלנו ובעצם להניע אותם לקנייה
אנחנו נרחיב על זה, נדבר על זה, ניתן על זה דוגמאות, אבל בואו נתחיל מההתחלה, ונדבר קצת על הצרכים ועל איך בעצם העסק, איך בעצם עסק עובד או פועל. קודם כל, אנחנו יודעים שלעסק קטן יש אתגרים לא פשוטים, לפעמים האתגרים האלה הם אפילו יותר מורכבים ויותר קשים ממה שאם היה עסק קצת יותר גדול, כי בעסק גדול אולי יש יותר משאבים, אולי יש יותר מנהלים. עסק קטן, עסק יזמי, נולד בדרך כלל כאשר היזם, בעל העסק, מחליט שהוא רוצה לצאת לעצמאות. זה יכול להיות מסיבות שונות, אבל בדרך כלל הנכס המרכזי שהוא מביא זה את הידע המקצועי שלו, את המומחיות שלו, את הכישרון שלו, את הניסיון שלו. זה בדרך כלל בא אחרי שהוא עסק או שעסק בתחומים שהוא רוצה להתפרנס מהם או שלמד אותם, והוא מחליט להרים עסק כדי להיות עצמאי, ובעצם זה הבסיס או זה השלב הראשון, מזה זה מתחיל. בשנים הראשונות וברוב העסקים הקטנים והיזמיים שאנחנו מכירים, העסק פועל במגבלת האחד. למה הכוונה? יש בדרך כלל עובד אחד בעסק, שהוא גם היזם, והוא גם בעל העסק, והוא עוסק בכל התחומים שהעסק מחייב אותו מבחינה מקצועית. גם אם יש עובדים בתוך העסק שהוא מעסיק אותם, לרוב ההחלטות, בעיקר העשייה הניהולית, השיווקית, נעשית על ידי אותו יזם, על ידי אותו בעל עסק. וזה בעצם מביא אותנו לצורך להבין ולהפנים בעצם שיש ידע וניסיון מסוים שבעל העסק היזם מביא איתו, הוא בעיקר מקצועי, וכשהוא מתחיל להפעיל את העסק הוא מגלה שיש הרבה מאוד תחומים שהוא צריך להבין בהם ולדעת בהם כדי להיות מסוגל להצליח להפעיל את העסק ולהתפרנס ממנו. אז אם אנחנו מדברים על יועצים או קוסמטיקאיות או ספרים או עורכי דין או טווח שלם של מקצועות מכל המינים ומכל הסוגים, אנשים מביאים את הידע המקצועי שלהם, וברגע שאתה מרים עסק ואתה מתחיל להפעיל אותו, פתאום אתה צריך להבין מה קורה מול הרשויות, כמו מע"מ, כמו מס הכנסה, כמו ביטוח לאומי, איך אתה מתנהל מול בנקים, איך אתה מתנהל מול ספקים, איך מנהלים את הנהלת החשבונות, כל הנושא של ניהול כספים, כל הנושא של ניהול חשבוניות. כל הדברים האלה הם תחומים רבים מאוד שצריך להבין אותם ולדעת כדי לא לעשות טעויות. וכמובן כל הנושא של שיווק ומכירות, שזה בעצם ציר מאוד מרכזי בתוך העשייה של העסק, וגם גוזל זמן וגם מצריך משאבים, וכמובן אם יודעים לעשות את זה ואם מבינים בזה, אז זה מצליח להרים או לקדם את העסק הרבה יותר ממאשר כאשר הידע חסר, ואנחנו צריכים לרדוף אחרי הידע הזה או אחרי בעלי מקצוע כדי שיעזרו. תחת מגבלת האחד, אנחנו גם יודעים הרבה פעמים שבעסק שמבוסס על עובד אחד או יזם אחד, קשה מאוד גם לעבוד וגם למכור, או גם לעבוד וגם לשווק, הרי בסופו של דבר השיווק, המכירות, הפרסום, כל הערוצים האלה שאנחנו עושים מביאים לנו לקוחות, ומרגע שלקוח יתקשר עם העסק צריך לספק לו את השירות או את המוצר, צריך ללוות אותו וכל מה שצריך לעשות. זוהר, אני מניח שגם אתה יודע את זה מהעשייה שלך, אנחנו הרבה פעמים, השוטף, היומיום, העשייה שלנו לוקחת אותנו לתוך האזורים המקצועיים, ואנחנו שוכחים לשווק, לפרסם, למכור, ואז בנקודת זמן מסוימת פתאום מסתיימים הפרויקטים, או מסתיימת העשייה המשמעותית מול הלקוחות, ויש איזשהו פרק זמן מת. אם היינו יכולים, ומה שאנחנו צריכים זה ליצור מצב שהמכירה והשיווק של השירותים, של המוצרים, קורה כל הזמן, ורק במקביל לזה נעשית גם העבודה. זה לא משימה פשוטה. נכון, זה צריכים לדאוג לזה ביומן,
אני חושב שזה מאוד, לפעמים אתה נזכר, כאילו, או בסוף היום אתה נזכר שאתה רוצה לשווק, אבל אז כבר אם אין לך עם מי לדבר, או יש לך עם הרבה פחות מי לדבר. ולפעמים באמת צריכים, בעסק אחד שהוא בנוי על בן אדם אחד, זה קשה, זה לא קל בכלל העניין הזה לעשות את הכל בו זמנית. נכון, אז ההערה שלך לגבי לשים את זה כמשימות ביומן היא הערה נכונה, ויש לא מעט מידע והצעות וידע ושיטות איך להתנהל, אבל כן, ברגע שאתה בונה תוכנית עבודה, ברגע שאתה מפרק את זה למשימות, ברגע שאתה שם את זה ביומן ואתה מייצר את סדרי העדיפויות, זה מאוד עוזר. ואחת המשימות, אני חושב, הכי קשה למרבית בעלי העסקים, לפחות אלפים שפגשתי ודיברתי איתם בעשור האחרון, זה כל מה שקשור לגיוס לקוחות חדשים. קל לנו ונוח לנו להיות באזור הנוחות הזה של לקוחות קיימים ולקוחות פעילים, אבל עסק גדל ומתפתח ומרחיב את עצמו ואת המשאבים שלו כשהוא מגייס לקוחות חדשים, והרבה פעמים יש גם תחלופה טבעית בתוך העסק, אז לקוחות עוזבים, לקוחות משנים את הצרכים, או הצרכים של הלקוחות משתנים, ואז הם גם מחליפים את נותני השירותים שלהם, ולכן יש צורך תמידי לגייס לקוחות חדשים, וכשאנחנו מסתכלים גם על מחקרים שנעשו בשנים האחרונות ולאורך כל השנים, שמדברים על גיוס לקוחות חדשים, אנחנו בעצם מדברים על מנוע הצמיחה הראשי של העסק. עסק צריך כל הזמן לדאוג, לחשוב, להיות מודע לעניין הזה, כי זה בעצם הדרך הכמעט יחידה שלו להגדיל מתוך המשאבים הקיימים ומתוך העשייה שלו, מבלי להיות תלוי באף גורם, את מקורות ההכנסה שלו באמצעות גיוס לקוחות חדשים. וכשאנחנו מביאים לקוחות חדשים ואנחנו מטמיעים אותם בתוך העסק, זה מייצר תנופה לפעמים של לקוחות שמגיעים ביחד או אחרי הלקוחות החדשים האלה שגייסנו אותם, מה שקראנו, מה שאנחנו קוראים פה לאוזן, המלצות, אנחנו יוצרים הזדמנויות חדשות, ולכן בכל המסגרות ובכל ההזדמנויות שישבתי עם יזמים ובעלי עסקים ודיברנו על המינוף של העסק, או איך בעצם מאיצים את הגדילה והצמיחה של העסק, זה היה הנושא העיקרי, גיוס לקוחות חדשים. והיום, ובהמשך הוובינר, שנדבר על השיווק בוובינר באמצעות הוובינר, אז זה בעצם המטרה המרכזית שלנו, לפגוש כל הזמן לקוחות חדשים, כי זה בעצם הדבר שאנחנו הכי רוצים כמנוף צמיחה ומקדם של העסק. בואו נדבר קצת כדי לחבר אחר כך ולהבין קצת יותר טוב איך אנחנו עושים את הדברים בצורה יותר מובנית, יותר שיטתית. בואו ננסה להבין מתי לקוחות קונים, מתי בעצם הלקוח שלנו קונה. ואנחנו יושבים כאן ומדברים אל בעלי העסקים ואל היזמים, אבל אנחנו כולנו לקוחות בנסיבות אחרות. ופה חשוב לדבר ולהבין את הפסיכולוגיה של הקנייה, את הפסיכולוגיה של הקונים. יש מספר רבדים שצריך לדבר עליהם. יש לקוחות שקונים, שזה הקנייה הכי בסיסית שיש, שזה תולדה של צורך או הזדמנות. מה הכוונה? אם אני עכשיו הולך למכולת, או הולך לסופר, אני צריך להחליף נעליים או לקנות זוג מכנסיים, הרבה פעמים אני מסתכל על המוצר, אני מסתכל על המחיר שלו, אני מחפש שהוא יהיה נגיש לי, ואז מתבצעת קנייה. אבל זה מתבצע על בסיס של צורך. לצורך העניין, אם אני הולך לקנות סתם כיכר לחם, אני לא תמיד מחפש מותג, אני לא תמיד מחפש לחם מסוים. יש נסיבות אחרות שבהן אני כן אחפש, ותכף נראה מתי זה קורה ונדבר על זה קצת, אבל הרובד המאוד בסיסי, הקנייה הכי פשוטה, זה כשלקוח צריך או יש לו הזדמנות לקנות, ואז הוא מסתכל בעיקר על המחיר ועל הנגישות. לקוח קונה יותר כאשר אנחנו מזהים אצלו בעיה, או מה שאנחנו קוראים לזה בשיווק כאב, צורך, שהוא יותר מצורך, כי כל אחד מאיתנו יש לו צרכים, אבל כשיש לנו כאב שצמוד לצורך הזה,
אז אנחנו מאיצים את תהליך הקנייה לפעמים. סתם הדוגמה שאני הכי אוהב להשתמש בה, כאב שיניים. אנחנו כולנו יודעים שצריכים ללכת לרופא שיניים פעם או פעמיים בשנה, ללכת לשיננית, לעשות בדיקות, אבל כשכואבות השיניים, זה לא סובל דיחוי, אנחנו הולכים עכשיו. יש כאבים אחרים, שהם לאו דווקא כאבים פיזיים, וכאבים פסיכולוגיים, כמו כאבי סטטוס, כמו כאבי מקצועיים, זאת אומרת, אנחנו עושים קנייה שהיא מבוססת על צורך מקצועי, אנחנו קונים ייעוץ, אנחנו קונים שירותים פיננסיים, יש כל מיני סוגים של כאבים שהם יותר פסיכולוגיים, ואנחנו מגדירים אותם ככאבים, כי אנחנו יודעים שברגע שאנחנו יודעים לזהות אותם אצל הלקוח, אנחנו גם יודעים להאיץ את תהליך הקנייה. הצד השני זה התרגשות. אנחנו יודעים שכשאנחנו מסתובבים בקניונים, בחנויות, שיש לנו צרכים ואנחנו פוגשים או רואים מוצר שמעניין אותנו, לפעמים נוצרת אפילו קנייה ספונטנית שהיא תולדה של התרגשות. הכותרת של הסוג הזה של הקנייה זה שיווק רגשי, כי גם המפרסם וגם המוכר מחפש את אותו דבר, את אותו רגש שמתלווה לקנייה הזאת, בין אם זה כאב או בין אם זה התרגשות, והוא מנצל את זה, והוא יודע להציג לנו בעצם איזשהו שילוב שנדבר עליו טיפה אחר כך בהרחבה, שהוא הבסיס לשיווק הרגשי. עכשיו, כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם, כל אחד לפני עצמו הוא נושא לוובינר, אנחנו די עוברים על הדברים ברפרוף, אבל דעו לכם שכל דבר, כל סעיף כזה, יש תורה שלמה, שמי שירצה להעמיק, לקרוא, לדעת, להבין איך לעשות, מה לעשות, ואיך להתאים את זה לצרכים שלו, בהחלט יש מקום לעשות את זה, וגם אפשר להיעזר בכל מיני מקורות מידע שזמינים לנו גם באינטרנט וגם בערוצים אחרים, אבל אלה הדברים, אלה היסודות. מתי לקוח משלם יותר? מתי אנחנו מוכנים לשלם יותר? שאנחנו קונים מותג, שאנחנו מחפשים מומחה לבעיה מסוימת, או שיש לנו 100% ביטחון בקנייה. וזה אנחנו כולנו מכירים מהרבה מאוד דוגמאות שאנחנו נתקלים בהן, שאנחנו מוכנים לשלם יותר, שאתה הולך לקנות חולצת טריקו או ג'ינס בפוקס או בזארה, אתה משלם הרבה יותר ממה שאם היית נכנס לבזאר כמו הנגר או שטראוס או כל בזאר אחר, ששם אנחנו לא מוכנים לשלם יותר על פריט לבוש, משום שזה לא מותג. כאשר אנחנו מחפשים מומחה, רופא מומחה, עורך דין מומחה, מאמן מומחה, אנחנו מוכנים לשלם לו יותר כי אנחנו רוצים ומקווים שהוא יפתור לנו בעיה. או כשיש לנו 100% ביטחון בקנייה, ואנחנו מכירים דוגמאות של החזר מלא, אם אתה לא מרוצה, ראינו את זה בכל מיני מוצרים. עכשיו סיפרת לי בשלב שהתכוננו לוובינר הזה, סיפרת לי זוהר שראית שזה כבר תופס על יוגורט ביו. כן, להשתמש במוצר 28 יום, ואם הוא לא יעשה את מה שהבטחנו, אז ניתן לך החזר מלא. זה 100% ביטחון בקנייה, אין סיכון, ולכן אולי אני מוכן לשלם קצת יותר, אם אני מאמין שבאמת המוצר יעשה את מה שהוא אומר. השאיפה שלנו ברוב העסקים היא להגיע למצב שיש לנו לקוח שחוזר וקונה בקביעות, ואז בעצם אנחנו כבר מתחילים לדבר במונחים של מערכות יחסים. זה נכס. זה נכס שעסק שואף אליו או צריך לשאוף אליו. ברגע שיש לנו מאגר לקוחות שאנחנו יודעים שאפשר להניע אותם לקנייה חוזרת, שיש קנייה חוזרת, שיש אפשרות להרחיב את סל השירותים, את הקנייה, או להגדיל אותו, מה שנקרא upsale או cross-sale, במוצרים משלימים, באמצעות שיתופי פעולה או בצורה ישירה, זה בעצם משאת הנפש של עסק, כי פה אני הולך ומוזיל בצורה מאוד משמעותית את עלויות השיווק ועלות המחיר שלי, זאת אומרת כמה עולה לי בעצם לייצר מחירה, יכול להגדיל את הרווחיות, וברגע שיש לי לקוחות שהוא בסיס של לקוחות שחוזרים וקונים, אז בעצם זה עוזר לי לייצב את התזרים, הכנסות לעסק, ועל הבסיס הזה כמובן אני תמיד יכול לייצר עוד פעולות שיגדילו לי וירחיבו לי את העסק, ועל הבסיס הזה אני תמיד יכול לפתח ולגדול ולהעסיק עוד עובדים, ולהרחיב את השווקים או את המוצרים,
זה ככה בעצם נוצר גידול של עסק. ואם צריך לסכם את זה ולנסות לבנות איזושהי נוסחת שיווק, אז אפשר לדבר על זה שאם אני יודע להגדיר בצורה שיווקית לקוח, ולקוח שיווקי בעצם זה שורה של מאפיינים או מכנים משותפים שקבוצת לקוחות חולקת אותם, אם זה גברים או נשים, ילדים או מבוגרים, אנשים עם השכלה אקדמית או בלי השכלה אקדמית, מקצועות חופשיים, מקום המגורים שלהם, השכר הפנוי, תחביבים, כל דבר שבעצם עוזר לי להבין מה הלקוח רוצה, מה הלקוח צריך, זה נקרא פרופיל לקוח או DNA לקוח. לאותו לקוח, אם אני יודע מה הם מניעי הקנייה שלו, מה הדבר שמניע אותו לקנייה, הוא קונה כי הוא מאוד שקול, הוא קונה כי הוא מאוד רגשי, הוא קונה רק על בסיס צורך, הוא קונה כי הוא מתרגש מהזדמנות, ואלה מניעי הקנייה המרכזיים. אם אני יודע לזהות אותם, אז אני יודע לבנות אריזה שיווקית. אריזה שיווקית בעצם היא פתרון שאני מציע אותו ללקוח, אני מתאים אותו לצורך או לבעיה שיש ללקוח, אני מציע לו תועלת, ואני מציע לו רגש, וזה בונה לי את היכולת לייצר יותר מחירות. עכשיו, כשאני מסתכל על הנוסחה הזו, ואני מדבר על פתרון ועל תועלת ורגש, בעצם היכולת לייצר איזשהו אריזה שנותנת ללקוח להבין שיש פה מוצר שמתאים לו. לדוגמה, קרם אנטי-אייג'ינג, רכב מנהלים, אוכל אורגני, מסטיק ללא סוכר, שמן ללא כולסטרול, זה אריזות שיווקיות. אז יש לנו בעצם את המוצר, שזה השמן, ושמן זית יש בו תועלות, ואנשים אוהבים לקנות שמן זית, וכשאני נותן שמן זית ללא כולסטרול, אז בעצם אני פונה פה, זה הפנייה הרגשית, כי אני אומר לו, השמן הזה יותר בריא. אם חשובה לך הבריאות שלך, אם אתה רוצה לחיות בצורה בריאה, אז אתה צריך שמן זית ללא כולסטרול. כדאי להגיד שאין דבר כזה שמן זית עם כולסטרול, אבל החברה הראשונה שאמרה את זה הצליחה להגדיל את המחירות על חשבון האחרים שלא אמרו את זה. אותו דבר הסיפור של אורביט, שהוא מסטיק ללא סוכר והוא מונע עששת, וזה אחד מסיפורי ההצלחה השיווקיים, כי הם הצליחו להפוך את הקערה על פיה בזמן יחסית קצר, ולקחת את השוק מעילית, ובעצם מה הם אמרו? אמרו שלעיסת מסטיק מונעת עששת. אבל האמת היא שכל דבר שאתה לועס אותו מונע עששת, כי זה, העיסה מייצרת רוק זה הגורם שמונע עששת, אבל הם אמרו את זה על המסטיק שלהם, ובעצם הם נכסו את התכונה הזאת, וזה בעצם אריזה שיווקית שיש בה פתרון ותועלת ורגש, וגם קרם אנטי-אייג'ינג, זה קרם, והוא עושה פעולה של אנטי-אייג'ינג. אז לנשים, אתה יכול למכור את זה לנשים צעירות כמוצר שמונע הזדקנות, ולנשים שיותר מבוגרות כמוצר שמסייע בהקטנת נזקי ההזדקנות, אבל זה הנוסחה. ואם תסתכלו מספריכם כלקוחות, אתם תראו שאנחנו נתקעים בהרבה מאוד אריזות שיווקיות, שמותאמות לנו לקוחות לפי הפרופילים שאנחנו משויכים אליהם. ואין פה קשר לא לגודל העסק, לא לתחום העיסוק שלו, וגם לא לתקציבים שלו, זה משהו שהוא קשור לחשיבה ולהתנהלות של העסק מול הלקוחות, ואיך הוא בעצם בונה את השיווק ואת המיקוד השיווקי שלו, וזה בעצם הנוסחה הבסיסית. בהקשר של אינטרנט, וכשאנחנו מנסים עכשיו להתחבר יותר לנושא המרכזי שאנחנו נדבר עליו היום, אז אנחנו מסתכלים על הקנייה באינטרנט ואיך היא מתנהלת, ואנחנו יודעים ש-95% מהגולשים שמתחילים את הגלישה שלהם, מתחילים בעצם בחיפוש מידע. הנתח הארי, למעלה מ-90% מתחילים את הגלישה שלהם בגוגל, וגוגל הוא בעצם אולי הסטנדרט למנועי חיפוש. בכלל, אז אנחנו מדברים היום על שני מנועי חיפוש הכי דומיננטיים, שזה גוגל ופייסבוק, אבל הפעילות המרכזית היא זה שהגולשים מתחילים בעצם בחיפוש אחר מידע, על מוצרים, על שירותים, הם עושים את זה בצורה, גם מחפשים את המידע העובדתי, גם עושים השוואת מחירים,
גם אם אחר כך הקנייה מתממשת בחנות או בערוץ כזה או אחר, עדיין החלק הראשון הוא מתחיל בגלישה, וכשאנחנו מסתכלים ובודקים את דפוסי החיפוש או את דפוסי ההתנהלות של הלקוחות, אז בעצם אנחנו מבינים שלקוח מחפש את הבעיות שלו. הוא מחפש לפי הבעיות. מי שיש לו כאבי גב יחפש כאבי גב. אז כאבי גב אפשר לפתור כל מיני אופנים, אבל הבן אדם לא יחפש דווקא ביקור סיני או כדורים נגד כאבי גב כאלה ואחרים, אלא הוא יחפש כאבי גב. וכל מה שיעלה עם כאבי גב, הוא יתחיל שם את החיפוש שלו אחרי המוצר, השירות או המומחה. וזה בעצם ההזדמנות שלנו להציג את עצמנו באותם הלקוחות בעיתוי מושלם, ולבוא ולהגיד, תראו, יש לכם בעיה, לנו יש פתרון, אנחנו מומחים ויש לנו פתרון. וככל שהגולש, ככל שהלקוח הפוטנציאלי יתרשם שיש לכם מומחיות ויש לכם פתרון לבעיה שלו, הסבירות או הסיכוי שהוא יגיע או יפנה אליכם הוא הרבה יותר גדול. וזה בעצם לאורך השנים מה שהסבירו לנו, החשיבות של להיות ראשון בגוגל, שתהיה נוכחות אינטרנטית ברורה ומדויקת, גם בזירות תוכן עם מאמרים, או ביוטיוב עם סרטונים, או ברשתות החברתיות, בכל מקום שבו האנשים נמצאים ומחפשים גם פתרונות לבעיות שלהם, או מומחים שיעזרו להם לפתור את הבעיות שלהם. זה בעצם המהות או הבסיס של השיווק האינטרנטי, ומזה אנחנו בעצם צריכים לצאת ולהתחיל לבנות את התוכנית שלנו, את הרעיון שלנו. אז אנחנו יודעים שיש גם מחוץ לאינטרנט, יש ערוצי שיווק ופרסום, אנחנו יודעים לעשות טלמרקטינג, אנחנו יודעים לעשות מכירות פרונטליות, בין אם אנחנו עושים את זה בכיתות רגליים או בצורה טלפונית. יש לנו את אותו מאגר לקוחות חוזרים שהוא גם כן ערוץ שאפשר לעבוד עליו, כמובן כל הנושא של הפניות והמלצות של לקוחות, יחסי ציבור, כמובן שכל הערוצים האלה מתקיימים גם בתוך עולם האינטרנט. עכשיו, כל הערוצים האלה הם אמצעים, הם לא מטרה בפני עצמה. כשאני בונה אתר, אני כותב מאמר או עושה סרטון וידאו, אני לא עושה אותו כדי לעשות אותו, אני עושה אותו כדי להגיע ולפגוש לקוחות, כדי שלקוחות יפנו אליי. כשאני מדבר על ההבדל בין מחירה וקנייה, אז בעצם אנחנו מדברים על הפיכת תהליך הפנייה ממני אל הלקוח. אני בעצם עכשיו מעביר לו מידע, והמטרה היא להניע אותו לקנייה, לגרום לו לבוא אליי לקנות. וככה, כשהוא מגיע אליי, בעצם הוא כבר ביצע חלק מהחלטת הקנייה, אחרת הוא לא היה פונה אליי, והסיכוי לייצר מחירה או לסגור עסקה הוא הרבה יותר טוב, הרבה יותר גדול. ופה אנחנו חוזרים למדד הכלכלי, והמדד הכלכלי הוא פשוט, ככל שנפגוש יותר לקוחות חדשים, אני אייצר יותר פגישות, יהיו יותר שיחות טלפון, יותר הצעות מחיר, וכמובן יותר סגירות. יותר מאוחר נדבר קצת על חוק המספרים הגדולים, או על עיקרון ה-30, אבל הרעיון הוא שחשיפה מייצרת פניות, פניות מייצרות פגישות, פגישות מייצרות הצעות מחיר, וגם אם אני איש מחירות בינוני, ויש לי אחוזי סגירה בינוניים, ממוצעים, הדרך היחידה להגדיל את המחירות שלי היא בעצם להגדיל את כמות הלקוחות שפונים, ובשביל זה אני צריך להגדיל את כמות הלקוחות שאני פוגש. ופה אנחנו עוברים ומתקרבים לנושא של שיווק בוובינר באמצעות האינטרנט, כי אני חושב שאין בעל עסק בין המאזינים שלנו ובכלל בין הרבה מאוד אנשי עסקים שפגשתי, ובחודשים האחרונים אנחנו מסתובבים הרבה מאוד ומדברים עם בעלי עסקים, ואין אחד שאמר לי שהוא לא היה רוצה שיהיה לו כל חודש כנס עם 100 לקוחות פוטנציאליים חדשים, כדי שהוא יוכל במשך חודש אחר כך לייצר עוד פגישות ועוד שיחות טלפון על בסיס אותו הכנס.
הקושי שכולנו חווים אותו, גם זוהר, גם אני, גם אתם, כבעלי עסקים, זה האיסוף הזה של 100 לקוחות. כי אם אנחנו עושים את זה באמצעים שאנחנו מכירים, ולפני שאנחנו מדברים על הוובינר, כאמצעי או כערוץ לבצע את זה, זה קשה מאוד. תחשבו, מקור, להביא 100 לקוחות, להיערך לזה, גם מבחינה שיווקית, גם מבחינה לוגיסטית, גם מבחינה עסקית, זה לא משימה פשוטה, והיא לא משימה טריוויאלית. שוב, כשאנחנו חיים במגבלת האחד, אנחנו צריכים לעשות את זה, והנה עכשיו אני עוד מקשה לכם, ואני אומר לכם, חייבים לעשות את זה לפחות פעם בחודש. לטובת העניין הזאת, כדי לעמוד במשימה הזאת, אנחנו רוצים להציג לכם ולהסביר לכם על הוובינר. ופה אני פונה אליך זוהר, כי היית מראשוני התחום, ואני יודע שאתה מאוד פעיל, ואתה גם שותף עסקי שלנו, של ערוץ הוובינרים הישראלי, ואנחנו פועלים ביחד. אז עכשיו הייתי רוצה שתסביר לנו מה זה וובינר, איך זה עובד, ואיך אני בעצם מפיק מזה תועלת כבעל עסק. תודה דני, באמת מרתק לשמוע, ואני רוצה לחבר את הדברים שאתה אמרת לנושא של הוובינר, כי למעשה מה זה וובינר? זה הדבר הכי קרוב להרצאה שאנחנו עורכים פיזית, ואני תכף אראה את הגרפים והנתונים, אבל בלי ספק שהפגישות שכולנו עושים, כל אחד מבעלי המלאכה בינינו, אני רואה פה כמה אנשים מוכרים פה בוובינר שמשתתפים, רפי מחותם שעושה ריצוף בטון, אני רואה את עמית לוי צלם, אני רואה את אלי, אנשים שבאמת כל אחד יש לו עסק והוא יודע שברגע שהוא נפגש אחוזי הסגירה שלו יותר גדולים. העניין הוא שאנחנו לא יכולים להיפגש עם כל כך הרבה אנשים כל הזמן, זה פשוט, תחשבו בעצמכם כמה פגישות אתם יכולים לעשות עם לקוחות חדשים כל יום. והוובינר זה נותן לנו אפשרות לבוא ולדבר אל הקהל שלנו בשידור חי, גם לפתוח מצלמת וידאו כמו שאני עכשיו פותח. אתם יכולים דרך אגב להקטין או להגדיל את התמונה שלי, תשימו את הסמן בין התמונה למצגת ותזיזו ימינה שמאלה למעלה או למטה, תלוי איפה הוידאו שלי נמצא. זאת היא אפשרות, כלומר לא רק איזשהו מצגת להציג, אלא לבוא באמת ולהראות, הנה אני פה בוידאו עומד מולכם בשידור חי, זה כמו, תחשבו, רדיו וטלוויזיה, איזה שילוב קטן ביניהם. אני יושב בבית שלי, אתם יושבים במקום הנוח שלכם, ואנחנו מדברים, ואני מעביר לכם ערך, ואני יכול לדבר איתכם, להציג את עצמי, זה הדבר הכי קרוב לפגישה פנים אל פנים. בבקשה דני. כן. רק להחליף את השקף. זוהר? כן, תודה דני. אני חווה את זה, אבל יש איזושהי בעיה עם הסאונד, אז אם אתה יכול... אז אני אוריד את הוידאו, אז יהיה לנו אפשרות, אני מניח, יותר טובה, ולכן רשמתי לעצמכם את מערכת הוובינר, כדי להראות לכם שלמעשה המערכת הזאת מאפשרת לכם לעמוד בכיתה מול קהל, וכמו שדני אמר, לסדר כיתה פיזית זה משימה קשה, צריכים לתאם את זה מראש, וצריכים לדאוג לכיבוד, וצריכים לדאוג לחנייה, ואנשים אומרים זה לא נוח לי, ואני גר בצפון, ואני לא יכול להגיע, ולא למה השעה הזאת ולא השעה אחרת. מכיוון שהוובינר הזה זה כיתה וירטואלית, כמו שאתם הגעתם לוובינר בשעה 9, ככה אתם יכולים גם להזמין את הלקוחות שלכם, שיש לכם מה להגיד, בין אם אתם נניח יש לכם להקה ואתם רוצים להשמיע איזה מוזיקה שאתם רוצים לנגן, או בין אם אתם רוצים לעשות איזשהו ערב של רעיונות באלף, לא בעין, כמו שאם אתם זוכרים, דני, אתה זוכר בוודאי את קרמר שהוא מארגן לו בבית שלו כזה מין מיני אולפן כזה והוא מראיין אנשים, זוכר? כן. אז אתם גם יכולים לארגן את זה, או אם אתם אנשי עסקים, כל אחד בתחומו, שרוצים להעביר ערך לקהל שלכם ולדבר איתם, ליצור אינגייג'מנט, חיבור וקישור עם הלקוחות שלכם, והנה יש לכם פה מערכת שנקראת וובינר, שאתם יכולים להזמין עד 1,000 אנשים בו זמנית ולדבר אחד מול רבים, לשתף את החלונות שיש לכם מהמחשב, בין אם זה המצגת או בין זה עם מסך הדפדפן או התוכנה, אם אתם מוכרים תוכנה, אתם בית תוכנה ואתם מוכרים תוכנה, או אתם חברה לבניית אתרים ואתם רוצים להדגים
כמה אתרים שבניתם ללקוחות, בבקשה, הנה, פותחים את הכיתה ואפשר בהחלט להראות את זה. אחד מהדברים שפה מעניינים זה הנושא של הסקר. אני רוצה פשוט לעשות איתכם עכשיו סקר. בואו תהיו איתי, דני תחזור רגע לשקף הקודם. הנה, קדימה. בבקשה, אתם מתבקשים לענות על השאלה שמופיעה על המסך, איך אתה מגדיר את העסק שלך? האם זה עסק שהוא B2C, Business to Customers, במידה ואתם מוכרים חולצות, נעליים, שעונים. אם אתם עסק שהוא Business to Business, למשל שאתם מוכרים את השירות שלכם לעסקים, למשל אתם עורכים סיורים לצוותים, לחברות בעבודה, אתם מוכרים מתנות לוועדי עובדים, אתם מוכרים שוברים, זה B2B למשל. B2G, אולי אתם עושים, יש לכם עסק שהוא Business to Government, כן, אני מבקש מכם תוך כדי שאני מדבר, אתם יכולים להצביע. או אולי אתם שילוב, אתם גם Business to Customer וגם Business to Business. אתם יכולים בהחלט גם למכור לאנשים פרטיים שרוצים לקנות למשל ריהוט, רוצים לקנות כיסא למשרד או רוצים לקנות איזשהו שולחן למשרד, אבל גם אתם מוכרים Business to Business. אם יפנו לכם איזושהי חברה ואתם יבקשו מכם 50 שולחנות, אז אתם גם תוכלו. אז בואו נסגור את השאלון הזה, ואני רוצה להראות לכם, לשתף איתכם את הבחירה. כלומר, מתוך אלה שהצביעו, אנחנו רואים 29% בחרו Business to Customers, ו-71 אמרו שהעסק שלהם הוא Business to Business. הנה עוד יכולת בעזרת הוובינר ליצור engagement עם הלקוחות שלכם ולקבל מידע יותר עליהם. כמובן אני יודע מתוך אלה שהצביעו, כל אחד ואחד מה הוא הצביע. יפה. דני, לשקף הבא בבקשה. הנה בסקר הזה שנערך ב-Content Marketing Institute, מצאו שוובינר הוא אחד כלי השיווק. דני דיבר על הרבה מאוד כלים שאנחנו צריכים לעבוד איתם. אתם יכולים לראות את הרשימה הארוכה מצד שמאל, בין אם זה סושיאל מדיה, רשימות תפוצה, כתיבת מאמרים, פגישות פנים אל פנים, וידאוים וכדומה. ובצבע החום שם למטה 61% משתמשים גם בוובינרים. אבל, פה אני רוצה שתסיטו את עיניכם לצד ימין של השקף. כאשר אתם מסתכלים, ביקשו מאותם מנהלי שיווק לדרג את החשיבות או את האפקטיביות של אותם ערוצי שיווק, אז הם ציינו שהוובינר זה במקום השני, מיד אחרי פגישות פנים אל פנים. In-person events זה כוונה פגישות פנים אל פנים או בכנסים, בתערוכות, בימי עיון שאתם עורכים. אז הנה הוובינר הוא כלי מאוד מאוד אפקטיבי, ככה נמצא בסקר שנערך בין אתרים שמשווקים Business to Business. דני בבקשה, שזה מרבית הלקוחות, האנשים שנמצאים פה איתנו בוובינר. אז למה הוובינר הוא כל כך אפקטיבי? קודם כל נעשה בשידור חי. שידור חי שמאפשר את המעורבות של אנשים, מאפשר מעורבות כמו שעכשיו עונים לסקר, כמו עכשיו שדני יפתח בסוף הוובינר, ייתן לכם הזדמנות לשאלות ותשובות, תוכלו לשאול ולקבל תשובה במקום. זה השידור החי. מעבר לזה, כאשר אנחנו פותחים וידאו ואתם רואים את מי שעומד מולכם, אתם גם יכולים להתרשם ממנו. וזה בהחלט שלוקחים את כל הדברים האלה של השידור החי והמעורבות, ואתם יכולים לראות איך הלקוחות מתנהגים, כמה הם מצביעים. אני בטוח שבשקף שהעליתי, הלקוחות חלקם לא הצביעו, חלקם מהמשתתפים פה לא הצביעו, כל אחד וטעמו הוא. אבל מי שהצביע, הוא באיזשהו מקום נתן איזשהו סיגנל קטן שהוא מעורב. זה כמו, לדוגמה, שאתם לוחצים לייק בפייסבוק, אתם יכולים לראות דברים ולא ללחוץ לייק, אבל אם לחצתם לייק, אפילו הדבר הקטן הזה זה אמר משהו על ההתנהגות שלכם. אז בהחלט יש פה עניין של דו-שיח מתמשך כזה תוך כדי הוובינר עם הקהל, וכמו שראיתם אפשר גם לעשות מצגת, גם וידאו, ואפשר למעשה לשתף כל מסך שאצלכם נמצא במחשב. לגבי הנוחות לצרוך את התוכן, אתם יכולים את הוובינר הזה
להאזין לו מהמחשב האישי שלכם, או מהטאבלט, או מהמובייל, וזה אומר שלמעשה אתם יכולים מכל גודל מסך, היכן שאתם נמצאים, במקום הנוח לכם, להיות שותפים בוובינר, לקבל ערך, לבוא, ללמוד, ובהחלט זה מצד אחד, ומצד שני אתם כבעלי עסקים יכולים אותו דבר לעשות את הוובינר הזה מאיפה שאתם רוצים. אתם לא חייבים להיות אצלכם במשרד כדי לעשות את הוובינר, אתם יכולים לעשות את הוובינר, העיקר שיש לכם חיבור באינטרנט, אתם יכולים לעשות את זה, גם דרך אגב אם אתם לא נמצאים בארץ, כן? זה אינטרנט. תודה דני. אחד הדברים שבשימוש בטכנולוגיה חדשה, מכיוון שאומנם אני ותיק בנושא של הוובינר כבר אולי 4 או 5 שנים כבר מעביר וובינרים, אבל הדברים האלה הם לא, הייתי אומר, או בוא נאמר ככה שהם נשארו בקבוצה של משווקי האינטרנט. ולכן אתם כבעלי עסקים, כל אחד בתחומו, אם זה בתחום שהוא B2B או B2C, ואם זה בתחומים שהם יותר נישתיים או יותר כלליים, אני חושב שהשימוש בוובינר, השימוש בטכנולוגיה הזאת, ימתג אתכם גבוה יותר מעל המתחרים שלכם. מעל המתחרים שמתחבאים, שלא רוצים לדבר, שלא רוצים להופיע. הנה אתם באים, אתם יוצרים אירועים בשידור חי, עם וידאו, בנוחות של הקהל שלכם. אני הרבה פעמים שומע אנשים שואלים מתי אתה בא להרצות בכרמיאל, ומתי תהיה לך הסדנה הבאה באילת. אז אני אומר חבר'ה, אני בא אליכם דרך האינטרנט. תשבו במקום הנוח לכם, תהיו במקום שמתאים לכם עם המכשיר שאתם רוצים, ואנחנו נלמד ואנחנו נדבר ואנחנו נעשה אותו דבר. בלי ספק שפה אם אתם תיקחו את זה, אתם תראו מנהיגות והובלה של השוק שלכם. גם אם אף אחד בנישה שלכם לא עשה את זה לפניכם, תהיו אתם ראשונים, תשימו אתם שם את הדגל, תגידו הנה אנחנו כאן, ותיקחו את זה, זה ימתג אתכם ויביא אתכם הרבה יותר קדימה. ברשותך זוהר, אם אני יכול להוסיף רק הערה בהקשר הזה של ביסוס המנהיגות וההובלה, אז 2 נקודות ששווה להתייחס אליהן. אחד, זה שאנחנו הרבה פעמים זוכרים את אלה שדיברו איתנו על תחום, על פתרון, על מוצר או על שירות, וכאשר אנחנו צריכים את אותו מוצר ואת אותו שירות, אנחנו חוזרים למי שאנחנו זוכרים. הוא לא בהכרח הכי טוב, הוא לא בהכרח הכי זול או הכי יקר, אבל הוא האחד שאנחנו זוכרים. זה נכון גם לגבי, כשאנחנו נדרשים להמליץ על מישהו, אותו פלא אוזן מפורסם, אנחנו ממליצים על מי שאנחנו זוכרים. עכשיו, הזכרת גם את תחום האינטרנט, ששם הנושא של וובינרים הוא מאוד נפוץ, והרבה מאוד עוסקים בו. חלק מהכוכבים של התחום הזה ואותם מובילי תחום, הם אותם אלה שיש להם את כמות הוובינרים הכי גדולה, שהכי הרבה אנשים נחשפו אליהם, השתתפו בוובינרים שלהם, אחר כך הגיעו לסדנאות, קנו את המוצרים שלהם. זה מה שבנה בעצם את ההובלה, את המובילות שלהם או את המנהיגות שלהם באותו התחום. ואנחנו חושבים שאם אנחנו פותחים היום את התחום הזה, את המדיום הזה לתחומים נוספים, אז יש בהחלט מקום לאנשים לבנות לעצמם את אותה מובילות, את אותה מנהיגות, ביחס לשוק, ביחס לקהלים, אפילו קהלים חדשים, וזה יעזור להם מאוד לפתח את העסק מבחינה עסקית, ואחר כך תרגם את זה גם לתוצאה כלכלית. אמת. אז את הוובינרים האלה אפשר, כמו שאמרתי, אתם כבעלי עסקים יכולים להעביר את זה ללקוחות שלכם מהבית, מהמשרד, בין אם אתם לבושים בפיג'מה שלכם או לבושים בלבוש אחר, זה לא חשוב, תחליטו מה אתם רוצים לעשות ואתם יכולים לעשות את זה. ההתארגנות לפתוח וובינר הוא הרבה יותר פשוט מאשר התארגנות לפתוח סדנה פיזית. עכשיו אני לא אומר, בהמשך לדברים הקודמים, אני לא אומר שתוותרו על הפעילויות הקודמות, לא, תמשיכו להיפגש עם אנשים, תמשיכו ליצור אירועים פיזיים, תמשיכו ללכת לכנסים ולפגוש שם את הלקוחות שלכם, תמשיכו לקבוע פגישות עם לקוחות קיימים שלכם כדי לשמוע מהם עוד. כן, כן, תמשיכו את כל זה לעשות, אבל תוסיפו רובד נוסף של שימוש בפלטפורמה הזאת האינטרנטית, כי היא מאוד נוחה לשימוש, גם
בשבילכם וגם בשביל הלקוחות שלכם. אתם תחסכו ותנצלו את הזמן שלכם הרבה יותר ביעילות. עכשיו יש פה גם עניין של דלק ויש פה עניין של הרבה דברים אחרים, אבל בעיקר אתם תהיו יותר אפקטיביים עם הזמן שלכם שאתם מדברים שיחה אחת לרבים. לא כל פעם לספר את אותו דבר, אלא שיחה אחת לרבים. הנה דוגמה, אתם יכולים לראות את הדוגמה מצד שמאל, דוגמה של סשן. הפעם זה שאני יושב ביחד עם מיכל צפיר שהיא מעבירה פה וובינר, אבל בתמונה הקודמת ראיתם מישהו שבכלל יושבת בתאילנד, ישראלית, יושבת בתאילנד, היא מתאמת בין חברות, והיא פשוט נתנה הרצאה מהמשרד שלה בתאילנד. אז זה נחמד. אז הנה, מה עושים למעשה בעזרת הוובינר? אפשר לעשות הרבה מאוד יישומים, אבל מה אנחנו רוצים לעשות? קודם כל אנחנו רוצים לתת ערך. אנחנו מזמינים אנשים לא כדי למכור להם. אני אולי אצטט את המשפט, אני כבר שכחתי מי אמר אותו, אבל המשפט הוא נכון, והוא אומר, אנשים רוצים לקנות, אבל לא רוצים שימכרו להם. אז קודם כל אנשים באים לוובינר הזה כדי לקבל ערך, כדי להעשיר את הידע שלהם, כדי לדעת דברים שהם לא יודעים, או לחזק להם דברים שהם לא כל כך חשבו שיעבדו. זה המתן ערך שאתם עושים. כל אחד מכם יכול לחשוב איזה ערך הוא יכול לבוא ולתת ללקוחות שלו בנושאים הספציפיים שלו, ואני רוצה לומר גם בנושאים קרובים, לא חייבים בדיוק באותו נושא, אבל בנושאים קרובים זה בהחלט, רק אם אתם תדעו מי הם באמת הלקוחות שלכם. הנושא של הגדלת רשימת התפוצה זה אחד מהמשימות של הוובינר כדי להמשיך את הקשר. מי שהיום נרשם לוובינר כי הוא הצביע איכשהו ואמר כן זה מעניין אותי הנושא הזה, מי שנרשם לפני כמה ימים לוובינר והיום הגיע לוובינר, אמר בהחלט, לפחות אני כך רואה את זה, שהוא נוכח בכיתה פה בחדר הווירטואלי, הוא אמר אני מאוד מעוניין בוובינר. אם כמו שאמרתי הוא השתתף בסקר שאנחנו ערכנו, הוא עוד נתן משהו בהצבעה שלו, וזה באמת לקוח פוטנציאלי שאפשר עכשיו להמשיך ולדבר איתו. הוא כבר מכיר אותי, הוא מכיר כבר את מי שהעביר את המסר. אותו דבר הלקוחות שלכם, אתם תזמינו אותם לוובינר, כל צעד שהם עושים מקרב אותם אליכם. הם בהתחלה רחוקים, הם חושדים, הם לא בטוחים, אבל כל צעד שהם עושים, זה הרשמה, זה כניסה לוובינר, זה מענה על הסקר, זה אחר כך מענה בסוף הוובינר, יכול להיות מענה על משוב, זה אחר כך פתיחת המייל שאחרי, כל זה אינגייג'מנט, יצירת קשר, וכמו שדני אמר, אנשים זוכרים אתכם בכל הצעדים הקטנים האלה. בסופו של דבר, שהם מרגישים את הצורך שמגיע הכאב, או מגיע הצורך שלהם לצרוך את המוצר והשירות, את מי הם זוכרים? אתכם, כי אתם הייתם איתם כל הזמן בקשר, וזאת באמת יכולה להיות הוובינר כתחילתה של ידידות נפלאה, לא רק בתחילה של הפאנל, המשפך השיווקי שאנחנו קוראים לו, אלא גם בהמשך הדרך, ולכן דני יעבור לשקף הבא ואני אראה לכם איזה עוד דברים אפשר לעשות בעזרת הוובינר. אז כמובן הדרכה, בין אם בתשלום או בין אם בחינם, אתם יכולים להשתמש בפלטפורמה הזאת להדרכה של לקוחות. נפתחות הרבה יותר הזדמנויות, לא רק הזדמנות לוקלית שאתם עושים את המפגש שלכם, את הקורס שלכם עם לקוחות באזור המגורים שלכם, אלא בכל העולם למעשה. לכל מי שיש לו אינטרנט יכול להאזין לוובינר, להדרכה, בין אם בתשלום או בעוד תשלום. שימור לקוחות, אתם רוצים להיות בקשר עם לקוחות, חלק מהשימור לקוחות זה לא רק הרמת טלפון, משלוח מייל, אלא גם זה יכול להיות בואו לכנס, ולא חשוב אם הכנס האינטרנטי הזה יארך 20 דקות או 25 דקות או 10 דקות, אם אתם תעבירו את הערך ללקוחות ועוד פעם תהיו לפניהם, אז הנה דוגמה לשימור לקוחות. אני רואה הרבה פעמים חברות משתמשות בוובינר לשירות לקוחות, למשל חברות שמוכרות ציוד ורוצות פעם בשבוע או תוכנה למשל, אז יש להם וובינרים, בדרך כלל וובינרים קבועים, שפעם בשבוע עולה מישהו ומסביר איזה שהם כמה פיצ'רים חדשים במכונה או בתוכנה, עונה לשאלות, עושה הדגמה, בהחלט שירות לקוחות כמו שצריך, ועוד פעם, זה בכל מקום. מה עוד שאת
הוובינר הזה אפשר להקליט אותו, ואת ההקלטה לשים בווידאו, אין אם באתר שלכם או ביוטיוב, ואם הלקוחות לא שמעו או רוצים לראות פעם נוספת את הווידאו, אפשר לשלוח אותם לראות בחזרה את הווידאו, וככה אתם גם בונים את, הייתי אומר, את ספריית הידע שלכם. אם אפשר לצרף למה שאמרת, הדוגמה של אחד הלקוחות שלנו, כמובן לא נחשוף את הפרטים, אבל כן. הוא משתמש במודל הזה של שירות לקוחות באמצעות הוובינר. אנחנו מדברים על וובינר כאמצעי שיווקי, ואתה העלית דווקא את השימושים הנוספים, אז הוא יש לו איזשהו שירות בתחום הפיננסי, בתחום של מסחר ומטח, ועל הבסיס של וובינר הוא בנה איזשהו מנוי, מנוי בתשלום. יש פה אנשים שמשלמים לו כסף מכל העולם, וחלק מהמנוי הזה זה וובינר אחת לשבוע, שבו הוא מביא מידע, ומסביר להם ומשתף אותם ומראה להם, ונותן להם המון ערך כדי לשפר את יכולות המסחר שלהם. ובאותו שבוע שהמטבע הרוסי עלה וירד והתנדנד, הוא ערך 3 וובינרים במסגרת המנוי, כדי לייצר יותר הזדמנויות ויותר ערך ללקוחות שלו. ועבור המנוי הזה אנשים משלמים סכום יפה של $50 בחודש, אבל הם כנראה מרוויחים הרבה יותר מהמידע, מהטיפים, מהידע, מהניסיון שהוא מעביר להם, וזה דוגמה לאיך בכלל וובינר הופך מאמצעי למוצר. כן דני, אני שומע אותך, שקף הבא בבקשה. אז הנה דוגמאות, אני רוצה לעבור איתכם על מספר דוגמאות ככה שיתנו לכם את ההזדמנויות מה עוד אפשר לעשות בוובינר עם הוובינר. למשל פה רעיון שלך דני עם נחמיה שטרסלר המוכר לנו מהטלוויזיה על הוצאת ספרו החדש ושלא יעבדו עליכם. היה וובינר מקסים על הכלכלה בעידן הבחירות. צחקתי וראיתי מה הפוליטיקאים עושים לנו ואנחנו לא הבנו את זה, ונחמיה עשה את זה יפה. דוגמה נוספת יכולה להיות דוגמה, הנה פה הדוגמה הזאת, אני צילמתי במצלמה שלי איך זה נראה במחשב בנייד שלי ואיך זה נראה במובייל. אתם יכולים לראות את התמונה איך זה נראה במובייל. פשוט אותו וובינר, אני מניח שחלק מכם שומעים משתתפים בוובינר הזה בעזרת מובייל. אתם יכולים לראות, יש פה חוויה שלמה, רואים גם את המצגת וגם את הוידאו. אוקיי, דוגמה נוספת למשל, משרד החינוך, פה אתם רואים בתמונה מורה שמעבירה וובינר למורים אחרים, איך להתכונן לקראת, איך להכין את התלמידים שלהם לקראת בחינת הבגרות מעין teach the teacher או train the trainer, TTT, בהחלט גם נראה גם במובייל, על המסך ככה יושבת מול המצלמה, מדברת ומעבירה חומר. דוגמה נוספת יכולה להיות, הנה מיכל צפיר בהרצאה על אורך חיים בריא, מעבירה וובינר. אני חייב, מכיוון שאני ישבתי לידה כתף אל כתף, אני יכול לספר לך שלוובינר הזה הזינו מאות אנשים מרחבי העולם, ישראלים בכל מקום, באנגליה, בלוס אנג'לס, באוסטרליה, כולם כיוונו את השעונים שלהם כדי להגיע ולשמוע את מיכל. היא פשוט פנטסטית, ממש מרתקת, העבירה 1.5 שעות של וובינר מלא מלא ערך. דוגמה נוספת היא אפילו להעביר שיעור כושר, כן? זה שיעור כושר וובינר שנערך במשך 20 דקות עם עינת סולטן, פשוט כך, זה פשוט היה וובינר שכולו היה תנועה אחת גדולה. היא אמרה, חבר'ה שלום, שימו את המצלמה או את המובייל שלכם כמה סנטימטרים לפניכם, קדימה אנחנו מתחילים בשיעור, וזה היה פשוט מרתק, הכל בשיעור חי. ועוד פעם הלקוחות הישראלים היו ברחבי העולם, במקום להגיע, במקום לצאת מהבית ולנסוע, פשוט כל אחד עשה את האימון שלו, כמובן זה אימון בתשלום, קיבל את האימון שלו, ומיד אחרי האימון הלך למקלחת והמשיך את סדר יומו, ממש מאוד מאוד אפקטיבי. דוגמה נוספת זה שיחת ועידה בין ישראל וסין,
מצד ימין אתם רואים את הנציגה הישראלית, פגי מזרחי, שהיא פה בתל אביב. מהצד השני, בצד שמאל, אתם רואים את המלון בבייג'ין, שם יושבים 40 תעשיינים סינים שבאו לשמוע חברות ישראליות. הם כולם מסתכלים על המסך הגדול שבו הוקרן הוובינר, הם ראו את זה, הוובינר, המחשב חובר למקרן, הם ראו את זה בשידור חי, וידאו ומצגת. גם אתם רואים, יכלו לשאול שאלות, אתם רואים שלכל אחד מהצדדים יש מיקרופון ואפשר לדבר. אני אומר לכם, זה פשוט מערכת שהיא פותחת את התחום במה עוד אפשר לעשות. זה היה שידור של כמעט 4 שעות, וידאו זורם, מה שנקרא, באיכות פנטסטית. דוגמה הבאה יכולה להיות וובינר עם עורך דין בברזיל, לחברות ישראליות שרוצות לייצא קוסמטיקה לברזיל. באו מספר חברות ישראליות, לא חסר בארץ חברות קוסמטיקה בין אם ים המלח או במקומות אחרים, שבאו לשמוע מעורך דין שמעורה בכל הפרוצדורה, בהגשת הרישיונות והבקשות בברזיל, איך זה מתנהל, מה לוחות הזמנים, מה צריך לעשות, איזה זמנים צריך לצפות, איזה אחוז עמלה צריך לצפות מכל פשוט פנטסטי. פותחים מצלמות, מדברים, אתם רואים מי נמצא לפניכם, והוא מעביר להם ערך וידע כמובן, שיעזור להם בתכנון האסטרטגי שלהם. דוגמה נוספת, פלי הנמר, הנמר המעורר, הוא נמרץ ורעיונר, כל בוקר הנמר מתעורר וקם, עוד פעם, הוא העביר את משנתו, בוובינר, הוא פשוט ישב אצלו במאורת הנמר, מה שנקרא. אתם רואים הרקע מאחוריו כולו תמונות ובובות של נמרים, גם הוא לבוש כמו נמר, והוא העביר את משנתו לפני הקהל, לפני מאות אנשים שבאו לשמוע אותו. בהחלט מעורר עניין. כן. דני, אליך. אם לסכם את החלק של הדוגמאות, ונגענו באמת בטווח רחב ככל שרק ניתן, גם מבחינה שיווקית וגם מבחינה עסקית, ניתן להשתמש במדיום הזה של וובינר, כדי באמת גם לייצר הזדמנויות חדשות, לידים חדשים, להביא לקוחות חדשים, להיחשף לעסק, למוצרים, לשירותים. וכמובן אפשר אחר כך להשתמש במדיום הזה של הוובינר כחלק מהמוצר או כחלק מהשירות, בין אם אנחנו עוסקים בנושא של שימור לקוח, או אם אנחנו עוסקים בשירות לקוח. יש פה באמת מגוון אפשרויות מאוד גדול, ושני הערכים המרכזיים שזוהר הזכיר אותם, זה היכולת באמת להיות מאוד יעיל מבחינת העשייה שלי, וגם לייעל מאוד את העשייה שלי, ששני הדברים האלה כמובן יתקבלו בברכה על ידי הלקוחות, ושוב זה עוד ערך מוסף שאני יכול לתת ללקוחות. מי שנגע בזה קצת והתחיל לבדוק את האופציות, יודע שאחת המשוכות הגבוהות זה איך אני בעצם מגיע אל הקהלים שלי. איך אני מגיע אל הקהלים שלי, אני מעניין אותם, איך אני מביא אותם לוובינר. זו משימה לא פשוטה, גם אם אין לי שום חסמים טכנולוגיים, ואני יודע להשתמש בכל התוכנות, ואני יודע לעשות את העבודה, ולבנות מצגת, ולהשתמש במערכת של GoToWebinar. עדיין האתגר הראשי הוא להביא את הנרשמים לוובינר, כדי שבכלל תהיה לי את ההזדמנות להניע את אותו מודל שיווקי שאנחנו מדברים עליו, וזה היה המניע והרעיון ביסוד הקונספט הזה שנקרא ערוץ הוובינרים הישראלי, מתוך הבנה ומתוך ידיעה שלקוחות שרואים אותך קונים יותר, אז אנחנו צריכים לייצר את אותה זירה, את אותו מרקט פלייס, את אותו נקודת מפגש, כאשר לקוחות עם בעיה מגיעים אליה, בין אם הם רוצים להשאיר את הידע שלהם, אם הם רוצים לחפש מידע, ופוגשים את אותם מומחים שיש להם פתרון או רעיון או יכולת להציג
אפשרויות שונות ודרכים שונות להתמודד או לפתור בעיות של אנשים, ולתת להם ערך ולהשאיר בעצם את הידע שלהם, והם עושים את זה באיזשהו עיתוי שהוא נכון גם מבחינת הלקוח, מה שמגביר או מגדיל את הסיכוי שבהמשך לתהליך הזה, בהמשך למפגש הזה, תהיה אולי גם התקשרות עסקית. וזה בעצם המהות של ערוץ הוובינרים הישראלי. ערוץ הוובינרים הישראלי מצד אחד הוא קהילה חופשית, כמו שאמרתי, הוא פתוח לציבור, הציבור יכול להגיע, להירשם בתהליך הרישום, אנשים מציינים אילו תחומים ואילו תכנים מעניינים אותם. אנחנו כמובן אוספים את המידע הזה, מארגנים אותו ופועלים להביא את אותם אנשים שיש להם את הידע, את הניסיון, את המוניטין, את המומחיות, תכף נדבר קצת על מה זה מומחיות ואיך אני יכול להיות מומחה, אבל הרעיון הוא שבעצם יש פה איזושהי נקודת מפגש. אז כאשר בעל עסק רוצה להשיק סדרה כזו של וובינרים או שירות כזה של וובינרים ורוצה להגיע ללקוחות, והוא מחפש את הלקוחות, אז אנחנו, ערוץ הוובינרים, נשמח לעזור לו ונעמוד לרשותו. יש פה סל שירותים שאנחנו מציגים במסגרת ערוץ הוובינרים, והוא עומד לרשות המפרסמים, ויש פה את אותו ערוץ חי לשידור וובינרים, שזה מערכת טכנולוגית, פלוס כל המרכיבים שלה, שזה מתנהל כמו שאנחנו, זוהר ואני, מנהלים את זה עכשיו, קובעים יום ושעה, ואנחנו דואגים שמגיעים לשם אנשים שיש להם עניין בתחום, בנושא, בבעיה שהיא הוגדרה על ידי בעל העסק, על ידי המומחה, ומייצרים שידור חי של אותו הוובינר. הוובינר הזה מוקלט, זה עובר בספרייה של וובינרים מוקלטים, ככה כאשר מגיע גולש שיש לו צורך והוא רוצה לשמוע, וכבר הוובינר נמצא בתוך הספרייה, אז הוא יכול לשמוע את ההקלטה, והוא יכול לעשות את זה באיזה עיתוי וללא הגבלה, אם בעל העסק מרשה את זה כמובן, ושוב הוא נחשף לאותו בעל עסק, לאותו מומחה, וזה בהחלט יכול להניע גם פנייה. הקהילה בפייסבוק, אנחנו יודעים שקהילה נותנת חשיפה, וחשיפה בעצם היא מה שאנחנו מחפשים כדי לייצר את הנרשמים. עכשיו, על בסיס אותה חשיפה, על בסיס אותה קהילה, כפועל יוצא מעשייה נוספת שלנו, שקשורה בצורה ישירה גם לערוץ הוובינרים וגם למיזמים אחרים, אז יש לנו נגישות לרשימות דיבור, ויש לנו היום מאגר כתובות של קרוב ל500,000 מאגר כתובות של ישראלים, שמסודרות לפי תחומים מסוימים, ואנחנו משתמשים בזה, כדי להביא את אותם נרשמים, את אותם מאזינים לוובינרים השונים. וכמובן אנחנו משתמשים במערכת דיבור. עכשיו, מבחינת טכנולוגיה אנחנו משתמשים במוצרים, מוצרי מדף, מוצרי שוק שקיימים ומוכרים לחלק מהמאזינים ובכלל, אבל היכולת שלנו לחבר את כל הגורמים האלה למערכת אחת ולפעילות אחת, שבעצם המפרסם, המומחה, בעל הוובינר, לא צריך להתעסק עם זה, אנחנו מפעילים את זה עבורו, בצורה עצמאית, ויש לנו, כמו שיש מערכת דיבור במייל, יש לנו מערכת דיבור בסלולר, וכמובן אנחנו דואגים לדפי הנחיתה ודפי הרישום, גם מבחינה טכנולוגית וגם מבחינה עיצובית, ודואגים לחבר כל המרכיבים האלה כדי שבסופו של דבר ייווצר אותו מאגר שאחר כך מהווה את הבסיס ללידים שבעל העסק מקבל. כמובן אנחנו משתמשים בערוצים נוספים כמו הערוצים של גוגל, ואנחנו מפרסמים את התכנים גם בתוכניות שותפים, וזה מוביל אותנו למוצר המרכזי שהוא לידים. כאשר בעל העסק מתקשר, הוא מצפה בסופו של דבר לקבל איזושהי רשימה של כל האנשים שהתעניינו ונרשמו לוובינר שלו, זה ליד, והוא מקבל פה את השם ואת המייל ואת הטלפון, בדרך כלל טלפון נייד או לרוב טלפון נייד, ואז בעצם יש לו גם את היכולת לצרף, כמו שזוהר אמר, את המאזינים ואת המשתתפים בוובינר, הוא יכול לצרף אותם לרשימת התפוצה שלו, ובכך להגדיל אותה על בסיס חודשי. הוא יכול לחזור אליהם טלפונית, הוא יכול לדבר אליהם, הוא יכול לפנות אליהם, הוא יכול לזמן אותם לוובינר נוסף, הוא יכול להזמין אותם לסדנה, לערב מבוא, הוא יכול לשלוח להם את ההצעות עסקיות. אנחנו תמיד ממליצים לעשות את זה בצורה מאוזנת, זאת אומרת,
כמו שנתנו ערך בוובינר, נמשיך ולתת ערך גם בערוצים האחרים, ובין לבין אתם תראו שאחד, אם אתם תיתנו מספיק ערך, והערך באמת יהיה תועלתי למתעניינים, תראו שאנשים פונים אליכם, גם אם אתם לא נותנים להם שום דבר קונקרטי, פונים אליכם ומבקשים את העזרה שלכם, ומבחינתכם לדעת לזה שאתם באמת מתקבלים כנותני ערך אמיתי. וכמובן תמיד אפשר להציע עוד הצעות, יש תורה שלמה אפילו בעניין הזה, כמו שאמרתי, אנחנו מדברים פה על העניין המרכזי שהוא הוובינר, והיכולת להשתמש בוובינר, אבל באמת כל הנושא הזה של איך בונים וובינר ובאיזה תכנים ואיך זה עולם שלם שצריך להבין בו קצת וללמוד אותו, וזה כמובן המידע קיים, ואנחנו גם תמיד שמחים לעזור לאנשים להבין את זה קצת יותר טוב. וזה בעצם מתנקז למוצר שאנחנו משיקים אותו ומציגים אותו לכם, ומציעים לכם אותו, כאשר, כמו שאמרתי, המוצר המוגדר הוא בעצם לידים. אתם מתקשרים איתנו, אתם קובעים איתנו בעצם את הנושא או את התחום שאתם רוצים להרצות בו במסגרת הוובינר, אנחנו קובעים ביחד איתכם את התאריך, ואנחנו מספקים לכם 100 לידים. זה המינימום, כדי שאנחנו נוכל להתקשר איתכם, אחרת קשה מאוד לייצר ערך או תועלת אמיתית. כל ליד עולה 50 שקלים, לא כולל מע"מ, ונרשם, והכל כלול. אין פה שום דיפרנציאציה, ואין פה עיזים, ואין פה תוספות, ואין פה שום וריאנטים. זה מאוד ישיר ומדויק. ההתקשרות היא בהתחייבות ל100 נרשמים, 50 שקלים לנרשם, ומרגע זה בעצם כל המערכת כלולה בתוך המחיר הזה, בתוך העסקה הזאת, ואין פה שום הפתעות. עכשיו, אני לא מזלזל בשקל, וברור לי ש5,000 שקל לוובינר זה מחיר לא קל, וצריך לדבר פה על הכדאיות הכלכלית, כי יקר זה דבר יחסי, ובסופו של דבר, כמו שאמרתי, וובינר הוא אמצעי, הוא לא מטרה, אתם לא עושים וובינר כדי לפאר או להגיד עשיתי וובינר, להתרברב בזה, אלא אתם עושים וובינר כי אתם רוצים לגייס לקוחות, ולכן פה צריך להסתכל על העסק שלכם, וברמה המאוד בסיסית והראשונית, בכלל להבין האם יש כדאיות כלכלית לשימוש הזה במדיום הזה שהוא וובינר. עכשיו תראו, יש פה כמה דברים. אחד, שאלה שהרבה מאוד חוזרת ועולה, זה אני מומחה, מה זה מומחה, מי זה מומחה. אם למדתם מיומנות מסוימת, אם אתם קוסמטיקאים, או אם אתם מטפלים הוליסטיים, או אם אתם מאמנים, או אם אתם יועצים, ולמדתם את התחום, אפילו אם אתם עורכי דין, או רואי חשבון, או יועצי מס, אפילו ביום הראשון אחרי הלימודים יש לכם יותר ידע ויותר הבנה מבן אדם ממוצע מהשורה. אז לצורך העניין תמיד נותן את הדוגמה הזה שאם נתקעתם עם המחשב שלכם ולא הצלחתם להפעיל תוכנה או להתחבר לאינטרנט ובא הילד שלכם או הילד של השכן, מבחינתכם הוא מומחה. וגם הרבה פעמים אתם שומעים ככה, הורים מדברים על הילד שלי הוא גאון מחשבים. אז לא תמיד הוא גאון, לפעמים הוא באמת גאון מחשבים, אבל הוא לא תמיד גאון מחשבים, הוא פשוט קצת יותר מיומן מכם במשהו, ולכן מה שהוא יודע לעשות נראה לכם כמו סוג של מיומנות, ככה אתם ללקוחות שלכם. כשאתם באים ללקוח ואתם מבינים בתחום מסוים, בנושא מסוים, אתם לא צריכים לקבל לא דוקטורט מהאוניברסיטה ולא פרס נובל בתחום שלכם כדי לחשב למומחה. עצם העובדה שיש לכם יותר ידע, יותר ניסיון, יותר הבנה, יש לכם מומחיות ביחס ללקוח הממוצע, למאזין הממוצע. ולכן זה הבסיס המומחיות שלכם. מפה אתם יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו מבינים יותר אם אתם מרגישים לא נוח עם המילה מומחית. כדאיות כלכלית על בסיס המומחיות הזאת, זה שכשאנחנו מסתכלים על וובינרים, אנחנו מסתכלים על מה קורה בתחום הזה בארץ בשנים האחרונות, אנחנו יכולים להגיד שנכון להיום, עסקים שהם יותר קשורים למתן שירותים, עושים שימוש יותר מוצלח, יותר מושכל בוובינר, ואם המחירה הממוצעת שלכם היא סביב 1,500 שקלים ללקוח, להתקשרות ללקוח, אז יש גם כדאיות כלכלית, ותסביר, השיווק בכלל הוא מבוסס על חוק המספרים הגדולים, שבא ואומר שככל שאתה נחשף יותר, פונים אליך יותר, וככל שפונים אליך יותר,
אז אתה תעשה יותר פגישות, יותר טלפונים, יותר הצעות מחיר, וכמובן בסוף גם תמכור יותר. וזה בעצם הרעיון שזה בסיס ההתקשרות. אנחנו מייצרים לכם את אותם 100 נרשמים. הניסיון מראה לאורך השנות פעילות שלנו בתחום הזה, וגם זוהר יעיד, זה שמ100 נרשמים, 30 נרשמים יגיעו בפועל לכיתה, לוובינר עצמו. ומתוך ה-30 האלה אתם תהיו מסוגלים לייצר סדר גודל של בין 5 ל-7 מחירות. אנחנו מדברים אז על סדר גודל של בין 7,500 ל-10,000 שקל, אבל אנחנו נותנים לכם 100 לידים מלאים. זאת אומרת, אתם מקבלים איתנו רשימה של 100 שמות של אנשים שהביאו עניין. זאת אומרת, אם רק 30 הגיעו לוובינר, יש לנו עדיין 70 שמות שכבר אנחנו יודעים שהם מתעניינים, ואפשר לפנות אליהם במייל, בטלפון, ואנחנו מעריכים שאם תעשו את העבודה כמו שצריך, אין פה הוקוס פוקוס, ואין פה נוסחאות פלא, אבל אם תעשו את העבודה כמו שצריך, תעשו את הטלפונים, תעשו את הפגישות, אפשר לייצר סדר גודל של עוד 5 או 7 עסקאות כאלה במחיר, ואז אנחנו כבר מדברים בסדר גודל של בין 15 ל-20 אלף שקל, פוטנציאל הכנסות על השקעה של 5,000 שקל בוובינר אחד. תחומת הלמידה שלכם, מידת היעילות שלכם, והיכולת שלכם לשפר את עצמכם מוובינר לוובינר היא תעלה, ואתם גם תראו שהמדדים שלכם הולכים ומשתפרים, ככה שאתם תמשיכו לשלם על כל וובינר 5,000 שקל, אבל אתם תשפרו מאוד את היחס המרה שלכם, ואתם תראו שההכנסה שלכם הולכת וגודלת. אנחנו מזכירים לכם שמרגע שאנשים נמצאים בתוך רשימת התפוצה שלכם, ואתם יכולים לחזור ולפנות אליהם, תוכלו לעשות דברים גם בלי שום קשר אלינו. אתם יכולים להציע להם להגיע לערבי מבוא, אתם יכולים לדבר אליהם ניוזלטר, אתם יכולים להציע להם הצעות של חבר מביא חבר, וכל מנגנון אחר שאפשר להציע. זאת אומרת, בעצם אתם מפתחים איזשהו נכס שהופך להיות נכס מניב, עלויות השיווק והמחירה שלכם ילכו וירדו, וכל פעם שתרצו לעשות קפיצת מדרגה יותר גדולה, להגדיל בצורה דרמטית את כמות השמות ברשימת תפוצה שלכם, או בדיבור שלכם, תרצו לפנות לקהלים חדשים, תוכלו לחזור ולהשתמש בנו. יש פה מערכת יחסים ארוכת טווח שאנחנו מקווים שמתפתחת, שהיא באמת תועלתית לשני הצדדים, אבל בבסיס, בהתחלה, בנקודת המוצא, אנחנו בפירוש חושבים שאנחנו יכולים לעזור לכם לעשות את אותה קפיצת מדרגה ראשונה, וזה בעצם המנגנון שאנחנו מציעים. אז כמו שאמרתי, 50 שקל לנרשם, הכל כלול, אין עיזים, אנחנו מטפלים, אני אחזור ברשותכם לרשימה, אנחנו מטפלים בנושא של הטכנולוגיה באופן מלא, שזה הרישיון בעצם לתוכנה הזו שעושה את הוובינרים, וזה ההכנה שלה לקראת הוובינר, והתזכורות, והחיבור של התפסים באינטרנט למערכת, ובניית מאגר השמות, והעיצוב של התפסים ושל המיילים, וכל מה שצריך כדי לשנע את המידע ולפנות לאנשים ולהזכיר להם, וכמובן כל מה שקשור לפרסום ולשיווק של הוובינר שלכם בערוצים השונים שאנחנו עושים שימוש. אנחנו עושים גם שימוש בדיוור במייל, ויש נציג שלנו שמלווה אתכם גם בהכנות לוובינר. אנחנו עוזרים לכם עם ההכנה של המצגת, אנחנו עוזרים לכם עם השידור עצמו, אתם לא צריכים להתעסק בשום דבר חוץ מבשידור עצמו, בתכנים אתם צריכים לדבר, ובעצם מישהו עוזר לכם עם העברה של המצגת, עם ההקלטה, עם טיפול בעיות טכניות. חלק מהשאלות שעולות במהלך המצגת, זה קורה לי ככה, אני עושה ככה, גם פה מי שילווה אתכם יעזור לכם. וכמובן, כמו שאמרתי, אתם מקבלים רשימה של 100 לידים מלאים של אנשים שפנו והתעניינו, שם, מייל והטלפון הנייד שלהם. הדבר היחידי שאנחנו לא מתעסקים איתו זה התכנים. זאת אומרת, אנחנו לא מייצרים תכנים, ותכנים זה אתם המומחים. ופה זה היתרון היחסי שלכם עלינו. כאן אתם אלה שצריכים להיות מקור הסמכות, אנחנו נעזור לכם עם ההכנה של התכנים, אבל התכנים זה האחריות שלכם. כמובן שמי שילך ויבדוק את העלויות הנפרדות של כל אחד מהאלמנטים שדיברתי להם, אני בטוח שכולכם ככולכם תגיעו למצב שאתם תגלו שהעלות פר ליד עבורכם היא יותר גבוהה מ-50 שקל, ולכן אנחנו חושבים שהמחיר הוא מחיר הוגן ומחיר טוב. ושוב, כמו שאמרתי, מבחינתכם זה כולל את כל מה שצריך כדי להעביר וובינר כזה, אחר כך להעלות אותו לספריית וובינרים ולאפשר גישה נוספת.
כמתחייב מאירועים כאלה ובמעמד המרגש הזה, אנחנו רוצים להציע לכם הצעה שהיא תהיה תקפה ל-48 שעות, והיא תקפה אך ורק למשתתפי הוובינר הזה לכם, ובעצם אנחנו מציעים לכם להתחייב ל3 וובינרים, ולקבל הטבה מאוד מעניינת ומשמעותית מבחינתנו, שזה 10% הנחה על כל העסקה, וכמובן בנוסף אנחנו מציעים להם פגישת ייעוץ שתאפשר לכם לדבר על המומחיות שלכם, תאפשר לכם למקד את העשייה שלכם, ותאפשר לכם להביא את אותה מומחיות לידי ביטוי בעזרתנו, כאשר אנחנו באים ואומרים, אנחנו מציעים לכם את הוובינרים האלה כסדרה, כי אנחנו יודעים שסדרה עובדת יותר טוב לאורך זמן, ואנחנו כמובן מאפשרים לכם להגיע למצב הזה עם היכולת שלנו בעצם לעזור לכם לארגן את כל הרכיבים שנמצאים פה מבחינת הצרכים שלכם, וזה בעצם ההצעה שלנו לכם, ואנחנו מקווים מאוד שאתם תמצאו את ההצעה הזאת כהצעה טובה ומעניינת מבחינתכם, כי אנחנו חושבים שיש פה הזדמנות להגיע ולעשות משהו עבור העסק שלכם שהוא לא טריוויאלי, הוא לא פשוט, ואנחנו יודעים שיש פה השקעה לא קטנה, אבל כמו שאמרתי, אם עושים את זה נכון ואם מתמידים בזה, אתם תראו את התועלת של זה, ואני חושב שזה מאוד יכול לעזור לכם לקדם את העסק שלכם, בוודאי ובוודאי להגדיל את הנגישות שלכם ללקוחות. יש פה את הטלפון שלי ויש פה את המייל וכמובן את הכתובת של האתר, שבאמצעות הטופס קשר באתר אתם תוכלו להגיע אליי ותוכלו לעשות בזה שימוש. וכמובן שאנחנו מקווים שלפחות חלקכם או רובכם תפנו, תדברו איתנו, תתעניינו, ואנחנו נעזור לכם להתאים את זה לצרכים שלכם ולאילוצים ולמגבלות שלכם. אני משוכנע שיש לנו פתרונות למרבית הפונים. זוהר, רצית להוסיף משהו? פנטסטי, לא? אני חושב שזו הצעה מצוינת ואפשר לעבור לשאלות של המשתתפים. אז בואו נסתכל. היו כמה שאלות שעניתי להן תוך כדי, בעיקר שאלות פרוצדורליות. יש פה שאלה של אליה, שהוא שואל האם אנחנו מגייסים את הלידים, זאת אומרת פרסום של העסק במדיות השונות. אז אנחנו למעשה פועלים בשני ערוצים. אחד, כן, אנחנו מגייסים לידים לפי איזשהו חתך מסוים, שמגדירים אותו ביחד עם בעל העסק, עם בעל הוובינר, ובעצם אנחנו מגדירים את החתך הזה, ואחר כך פונים למדיות השונות עם אותו רעיון, עם אותו נושא, ומדברים או מציעים בעצם את הוובינר במענה למשהו, ובמקביל, כמו שאמרתי, יש לנו את אותם רשימות דיבור שלנו, את אותם מאגרים של אנשים שהתעניינו או הביאו התעניינות בתחומים שונים, ואם אנחנו מוצאים שזה רלוונטי לנושאים של הוובינר, אז אנחנו פונים אליהם בצורה יזומה, ישירה, ומציעים להצטרף לוובינר. אז אנחנו פועלים בשתי האופנים. כחלק מפעילות ההשקה שלנו, אז נגענו גם במדיות אחרות כמו רדיו ועיתונות, ואנחנו פועלים היום ומנסים, מקווים לקבל חשיפה גם בערוצי מדיה מסורתית, כדי להגדיל את המאגר הזה של אנשים שמתעניינים, ככה שבסך הכל אנחנו משתדלים לעבוד על כל הערוצים, גם האינטרנטיים וגם מחוץ לאינטרנט, שוב כדי להגביר את המודעות ואת החשיפה לערוץ, ומתוך הדבר הזה כמובן אנחנו מאמינים שזה ייתן לנו את היכולת לגייס את הנרשמים, ובכל מקרה זה לא משנה, אנחנו מתחייבים ואנחנו תמיד עומדים בהתחייבויות שלנו. כן, אתה מזהה עוד שאלות? כן, אני רואה, הנה יוסי לוי שואל, האם הוובינר שמאוחסן בספרייה, האם מנוע החיפוש של גוגל קורא אותו לפי מפנות מפתח או מאנדקס אותו?
אתה רוצה לענות על זה? אני חושב, השאלה היא כזאת, יוסי, למה הוא נערך סרט הוידאו? כמובן שאתה לוקח את השירות הזה, כחלק מהשירות אתה מקבל את הוידאו של אותו וובינר, אותו אחד ושלושה וובינרים שאתה לוקח במסגרת החבילה. הוובינר הזה הוא שלך, אתה יכול לעשות בו איזה שימוש שאתה רוצה, בין אם לשים אותו ביוטיוב שיהיה פתוח לקהל הרחב, או לשים אותו באתר חברים שאליו נכנסים עם שם וסיסמה. זה מוצר, זה וידאו שלך, ואתה תחליט היכן הוא יהיה מאוחסן. לגבי סרטי הוידאו של ערוץ הוובינרים, כיוון שזה ערוץ פתוח וכללי לקהל, אז זה החלטה משותפת של בעל הידע עם ערוץ הוובינרים, האם לפתוח את הוובינר הזה, האם את ההקלטה להשאיר לקהל או לא. אבל כיוון שאתה לקוח פרטי שמצטרף לחבילה הזאת של 3 וובינרים, הוובינר הזה הוא שלך, ואתה תחליט היכן ולמי הוא יוצג, כמובן אתה הוא בעל הבית. אחד, כן, זה נכון, זה נעשה בהסכמה ובתיאום עם בעל הוובינר. ההמלצה שלנו זה תמיד להשאיר לפחות וובינר אחד פתוח לציבור, כדי שבאמת אנשים יוכלו להתרשם מנותן השירות, מהרעיון, מהפתרון, מהיכולת שלו לתת ערך מוסף, ואז כמובן וובינרים אחרים יותר נקודתיים, יותר מקצועיים, יותר שיש בהם פתרונות או כלים, אז אלה בהחלט יכולים להיות וובינרים שמוגבלים, או אפילו מותנים בתשלום, שגם כבר יש לזה דוגמאות די יפות, ובהחלט גם זוהר דיבר על זה, וזה בהחלט יכול להפוך להיות חלק מהמודל העסקי. זוהר גם דיבר על זה, הוא גם עושה את זה בעצמו, ככה שבהחלט אפשר לעשות בזה שימוש. יש עוד שאלות, זוהר? יפה. לא, אני חושב שבזה אנחנו יכולים לסגור את הוובינר. בוא נודה למשתמשים. קודם כל, אני מזכיר, 48 שעות עד יום חמישי בחצות, 10% הנחה לכל אלה שהתחייבו ל3 וובינרים מראש, ועוד פגישת ייעוץ אישית בשווי של 1,000 שקל, שבמסגרתה עסקית, שיווקית, אנחנו עוזרים לאנשים לגבש את הפוקוס שלהם, את הבידול שלהם, וזה באמת ערך מוסף, ניסיון שלי לאורך השנים, זה חלק מאוד משמעותי ביכולת של אנשים להבליט את עצמם, ובדרך כלל משם באה גם פריצת הדרך. אז זהו, זוהר, כמו שאמרת, אנחנו יכולים לסכם. אז עברנו על שלב השאלות, ואנחנו כבר ממש בדקת הסיום. אז קודם כל, תודה רבה שהצטרפת אליי. בכיף. וגם אני מאוד נהניתי לשמוע עוד פעם על הוובינר, על נפלאותיו. אני יודע שאתה דובר רהוט ומקצועי, ויש לך הרבה ידע וניסיון, ואני שמח ששיתפת אותו איתנו. אני מודה לכם שהייתם איתנו והקשבתם ושאלתם שאלות. אני מצפה לשמוע מכם ב-48 השעות הקרובות, כל מי שישלח מייל, בין אם ישירות למייל שלי, בין אם דרך טופס צור קשר בערוץ הוובינרים באינטרנט. אנחנו נשמח לעזור לכם ולמצוא לכם את הפתרון שמתאים לכם. ואנחנו מודים לכם שהייתם איתנו, ואני מקווה שנהניתם ותמליצו עלינו, תשתפו אותנו, תעבירו אותנו הלאה. אנחנו נמצאים גם בפייסבוק, ערוץ הוובינרים הישראלי בפייסבוק, תקלידו בגוגל ערוץ הוובינרים הישראלי, אתם תראו שאנחנו עולים גם מהאתר גם בפייסבוק, תוכלו להצטרף אלינו ולהצטרף לקהילה שלנו, וככה ביחד כולנו נוכל להיות כוח חולה ונוכל גם להעשיר את עצמנו וגם להעשיר אחרים. יופי. זוהר, תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה, דני. לילה טוב. לילה טוב לכולם. להתראות.